כוח מלכות פרס, אומר המהר"ל, הכוח של המלכות הזאת זה דווקא הכוח החומרי, החומרי. לכן המלכות הזאת למה היא נמשלה, לאיזה חיה? לדוב. מה מסמל דוב, רבותיי? דוב. מה? איך? חמדנות. גרגרנות. פועדוב, לא יודע, פועז לא היה פועדוב, נראה לי. אבל אז דוב, הוא מסמל משהו מאוד מגושם. משהו מאוד מגושם, לא מהיר חכם, אלא פשוט דוב, כן, דוב, מגושם, סעיר, גמלוני, כן. לכן אומר המהר"ל פה, תסתכלו, אומר המהר"ל, והיה מלכות השני, רואים את זה? והיה מלכות השני, מלכות מדי, והוא כוח גופני באדם. כוחות או כוח, פחות הראשון, מה הכוונה פחות הראשון? זה פחות מהראשון, שזה כוח איכותי, פחות, ברמה נמוכה יותר. וכל עניין כוח הגוף הזה שהוא לעולם חסר, והוא מקבל תמיד, וכנגד זה מלכות שנייה. ולכך אמר דניאל על מלכות זה, וארו חיביה הרי תנינה דמיה לדוב. אני מדלג פה למעלה, ואמרו בפרק בצד שמאל, כן? ואמרו בפרק עשרה יוחסין, וארו חיביה תנינה דמיה לדוב, תני רב יוסף, אלו פרסיים. אתם רואים את זה? כמובנה, המלכות פרס, שאוכלים ושותים כדוב, ומסורבלים כדוב, ומגדלים שיער כדוב, ואין להם מנוחה כדוב. כלומר, בעצם יש פה, זה תיאור, יש פה תיאור, זה התיאור של הפרסים. יש פה תיאור של משהו מאוד מגושם, אכילה, שתייה, מסורבל, נכון? דבר מסורבל, דבר מסורבל הוא לכאורה לא יעיל, הוא לא חכם, אבל יש לו כוח מעצם הענקיות שלו, כן, בדיוק, כמו הפילים, בדיוק, פשוט ללכת קדימה, לרמוס, זה הכוח, זה אומר המהר"ל, זה המאפיין, אם אפשר לאפיין באיזושהי צורה את מלכות פרס, פירוש שהם מבקשים תמיד לבלוע, לקחת אליהם את הכל, את כל הממון של כולם, את כל האמצעים החומריים, כך הוא מידתם. ולכך כתיב אצל מלכות זה במגילת אסתר, וישם המלך אחשוורוש מס על איי הארץ ואיי הים, הכוונה היא, כן, לשאוב כמה שיותר, לקחת, לנצל את המשאבים הכלכליים, כמה שיותר להכניס כסף לממלכה, כדי לבנות את האגרסיביות, את המעצמה הכלכלית, את הכוחות החומריים, כדי לתת ולבסס את העוצמה של המלכות הזאת. ומזה בא כתוב, ומה בא כתוב הזה לומר? מה שאמר ששם המלך מס על הארץ, רק שבא לומר שכל זה כוח אחשוורוש, שהיה חסר ומבקש תמיד למלות נפשו מן העושר, וזה היה עצם מלכות שנייה, וכולי וכולי, ואני מדלג פה קצת, בסדר? אני מדלג פה למטה, ואנחנו רוצים עכשיו להתקדם, רבותיי, כי אני רוצה, מה שהכי חשוב לי כאן, שאנחנו נגיע לנושא של... אני רוצה להגיע ליוון עכשיו, בסדר? עכשיו אני רוצה לדבר על יוון. כי באמת גם רומי פחות מעניין אותנו כרגע. רומי, אני רק אגיד את זה מאמר מוסגר. המהר"ל אומר בהמשך, ומרחיב בזה, שמלכות רומי, המלכות הרביעית, היא בעצם כוללת את כל הכוחות האלה ביחד. ומפה גם העוצמה שלה. איפה זה בא? שיש בו כאילו, שיש למלכות רומי, העוצמה שלה, זה דווקא העובדה שהיא מרכזת כוחות יחד, היא משתמשת בכולם, ולכן בעצם גם העוצמה שלה, מה? כן, זה יכול להיות, יש ציור כזה. יש ציור כזה, שבעצם שאתה יכול לראות מלכות אחת, שיודעת לנצל את כל האמצעים, לנצל את הכישרונות השונים שיש באדם. אז מה היא עשתה? לא יודע, אבל זה מה שנתן לה גם, זה מה שגם הופך את המלכות הזאת לעוצמה המיוחדת שלה, זה שהיא שולטת כל כך הרבה זמן. זה בעצם נותן לה את היתרון הזה, בסדר? כן. יפה. טוב. זה יפה מה שאתה אומר, בסדר? אבל אני, לא, זה יפה, אבל צריך להעמיק בזה עוד קצת, בסדר? זה יפה, אבל אני, זה קצת מושך אותי יותר מדי. אני רוצה עכשיו קצת להתמקד אני רוצה בסופו של דבר להתמקד עכשיו דווקא ביוון כרגע, בסדר? כן. יש שאלה רומי, אבל.
טוב, אם זה לא, אם זה לא סטייה גדולה מדי, אני מוכן לעשות להתייחס, אבל זה לא הנושא, זה באמת, זה לא הנושא כרגע, אני לא רוצה להתמקד. אבל סתם, אמרת שמתישהו יכול דרומי להיגמר, נכון? אמרת שהיא הרחיקה הרבה זמן. כן. עכשיו זה כאילו הניפוץ, או עכשיו זה... זה שאלה טובה. לא, זה באמת, זה שאלה טובה. אנחנו בשלהי מלכות רומי, ואין ספק. בסוף, כן, בסוף. אין ספק שהקמת מדינת ישראל במובן הזה, כן? כשאתה רואה, למשל, קורא את הדברים האלה, אתה מתבונן על ההיסטוריה, לאור דברי המהר"ל, ובכלל, לאור כל דברי הנבואה האלה של כל נושא ארבעת המלכויות, אין ספק, אין ספק. סתם, וגם אתה מסתכל על ההיסטוריה של עם ישראל, אתה רואה דבר מופלא מאוד, אתה רואה שאחרי שעם ישראל היה 70 שנה, 70 שנה בגלות, שחזרנו ובנינו את בית שני, וכל מה שעוד נדבר על בית שני. ועכשיו אתה רואה שאנחנו היינו בגלות במשך 2000 שנה, אחרי 2000 שנה, כן? אנחנו שוב פעם חוזרים ארצה, ואתה רואה שהחזרה ארצה... אגב, אחד הקשיים הגדולים, לא יודע אם אתם יודעים את זה, כן יודעים או לא יודעים את זה, במשך עשרות שנים, הוותיקן, מי זה הוותיקן? כולם יודעים, כן? הוותיקן זה הנציג הדתי של, של הדת הנוצרית. הוותיקן, הוותיקן, מה? כן, בסדר, של הקתולים במיוחד. אבל במשך עשרות שנים, אחרי, אני לא זוכר כמה שנים זה לקח בדיוק, אבל במשך עשרות שנים, הוותיקן, הוותיקן, הוא לא הכיר במדינת ישראל. הוא לא הכיר בקיומה של מדינת ישראל. ולמה? הוא לא הכיר בקיומה של... יש מדינות שלא הכירו בקיומה של מדינת ישראל. יש מדינות שעד היום לא הכירו בקיומה של מדינת ישראל. כלומר, הם לא מקבלות באופן עקרוני את הקיום של מדינת ישראל. הם לא מכירות בקיום שלנו. בסדר? עכשיו, עכשיו. למה הוותיקן לא הכיר? זו שאלה מעוננת. כי יש משהו מהותי, רבותיי. יש משהו, בדיוק, יש משהו מאוד מהותי. מאוד מהותי, מאוד עמוק. מבחינה תיאולוגית, רבותיי. מבחינה תיאולוגית. זו סוגיה. זו סוגיה. כל הסיטואציה הזאת, בעצם הרי כל הברית החדשה, מה זה הברית החדשה, רבותיי? מה זה הברית החדשה? למה זה נקרא הברית החדשה? מה זה הישנה? נכון, התנ"ך או הברית, הקשר שבין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בעצם כל תקומת הנצרות, רבותיי, צריך להגיד את זה בצורה הכי ברורה, הכי מפורשת, כל תקומת הנצרות, כל הרעיון של הנצרות, זה בעצם היסוד של הברית החדשה, ובעצם הברית החדשה, למה היא חדשה? היא בעצם טוענת שעם ישראל חטא, בעצם עם ישראל חטא, עם ישראל נכשל, ולכן אלוהים בעצם שינה את הבחירה שלו, ובמקום הברית הישנה שיש לאלוהים עם עם ישראל, בעצם הנצרות היא טוענת, יש ברית חדשה. יש ברית חדשה, שזה ברית כאילו, כביכול, אני אומר את זה, יותר כוללת, שהיא קוראת אליה את כל המאמינים, וכל אנשי העולם יכולים להיות שותפים בברית הזאת, ובעצם הברית הישנה שהייתה עם עם ישראל, בעצם חורבן, לכן רבותיי, לכן עליית הנצרות מתי? זה בחורבן בית שני, בסמוך לחורבן של בית שני, זה, כלומר בעצם, עם ישראל יורד, עם ישראל קורס, כן, עם ישראל נמצא באמת בחולשה מאוד מאוד גדולה, ובזמן הזה בעצם עולה הנצרות, והיא טוענת טענה תיאולוגית מאוד מאוד חריפה, בעצם שכל הטענה של היהדות, של אשר בחר בנו מכל העמים, וכל הבחירה האלוקית, עם זו יצרתי לי, שכל הדברים האלה, רק שנייה, שכל הדברים האלה בעצם הם עברו מן העולם, ובעצם יש עכשיו כאילו הנהגה אלוקית חדשה, בסדר? במובן הזה, רבותיי, צריך לדעת שמדינת ישראל זה סוגיה תיאולוגית, ולא רק אצלנו זה סוגיה דתית, מדינת ישראל. גם הנושא של מדינת ישראל, כל הפלא, כל הנכון, זה שאלה מאוד רצינית. ויש להם שאלה מאוד גדולה, זה שאלה. ובמשך עשרות שנים, לכן היה קשה להם מאוד לעכל את המציאות הזאת של מדינת ישראל. והם לא יכלו להכיר במדינת ישראל בעצם. כי זה משהו שהוא עמד, התופעה הזאת, התופעה ההיסטורית הזאת של הקמת מדינת ישראל, זה משהו שהוא עמד באופן מהותי, בצורה חזיתית אפילו הייתי אומר, בוטה, מול המציאות הזאת של האמונה הנוצרית. ועד היום זה שאלה, ואיך פתרו אותה היום זה עוד שאלה, אבל אני לא רוצה, זה לא הנושא שלנו כרגע, קצת נסחפנו פה. אבל לאן, איך הגענו לדבר הזה? אני עכשיו רוצה לחזור, מה שם? רבותיי, מחר, תקשיבו, השבוע ככה, יש לנו מחר, ויש לנו גם, בעזרת השם, ביום רביעי, ב-11,
בצהריים, בשעה של הרב חיים, במשבצת של הרב חיים, בסדר? אחרי מנחה, יש לנו שיעור גם כן, בסדר? יש לנו איזה השלמה. מחר אנחנו מתחילים ישר לדבר על יוון.